גוטמן עם הכדור קדימה בניסיון למצוא את מילן בויוביץ', האיש לוקח שם את הכדור, רוצה עכשיו את גנאים להכנסת הכדור לריאן, וזה 1-0 לבני סכנין. ריאן לא חוגג מול קבוצתו, 1-0 בני סכנין כבר בדקה החמישית של המשחק. תקפה יפה מאוד, פייפייה. אני חושב שיש פה שגיאה מאוד גם של רן השוער, בסך הכל, של רון שושן. הוא הגיב מאוחר, הוא לא יצא לכדור הזה, ואני חושב שהקרדיט גם מקדים, גם חפשי היה ישן קצת. ובוא ניתן גם את הקרדיט למבשל עם הכנסת כדור מעולה. זהו יואניס פפדופולוס. איזה כדור ואיזה ביצוע מושלם. הוא התגנב בין שני שחקנים והוא עושה שם